השיטה, נמאס לו מזה שהם לא עובדים בשבילנו. בוט! טוב, האמת שבא לי להקיש שאני רואה את דרכנו V15 וכו', אבל אני אשתדל בכל זאת חנוכה, אני לא אעשה את זה, ואני גם לא ממש מת על, על המכון שערך את, את הסקר הבא, המכון הישראלי לדמוקרטיה, שכמו שאנחנו יודעים, הקשר בינו לבין דמוקרטיה זה כמו הקשר בין הכדורגל הישראלי לכדורגל, כמו בנק הפועלים לפועלים, אבל אם כן, אלו הנתונים. אגב, ראיתי גם את השאלות. הן מאוד ברורות השאלות, ברור, מה התשובות כן. שרוצות, ככה. אי השפל באימון הציבור בפוליטיקאים, לפי הסקר 51% חוששים מהחוקים האחרונים. חוק ההמלצות מדאיג מאוד את הציבור הישראלי. 80% חושבים שהפוליטיקאים דואגים לעצמם, נכון, כי עיתונאים אף פעם לא דואגים לעצמם, הם, העיתונאים לא נוסעים במטוסים לכנס הבנה. אתה יודע מה סך המשכורות במכון הישראלי לדמוקרטיה? ספר לנו אני אולי. אני מזמין את כל הציבור הולכת לראות כמה עשרות מיליונים הולכים שם רק למשכורות. רק למשכורות, לכו תראו את התקציבים שלהם, וזה מאוד מתחבר למה שראינו בפתיח, של תנועת דרכנו, שהיא חברה לאחרונה רשמית למפקדים לביטחון ישראל, או מה שנקרא מפקדים לביטחון אהוד ברק, ועכשיו הם ביחד מכניסים לישראל, זאת המציאות, כן? נכנסים לישראל כמויות אדירות של כסף, שהייתי אומר שזה בשביל... אתה עומד מאחורי הדברים האלו? כן, כן, כן. ברור. הייתי אומר שבשביל להפיל את השלטון, אבל לאט לאט אני מבין שזה פשוט בשביל להטפיח את הכיסים של האנשים האלה. ארי שמאי. כן, אני אגיד לך איפה הבעיה שלי פה. זה גם עובר לאיזה כתבה בערוץ שראיתי לפני חודש במקרה, כי הייתי אצל חברים. שהשמאל הישראלי קצת התבלבל. זאת אומרת, שמבזים את נשיא המדינה, הם רואים בזה פגיעה בדמוקרטיה, שמדברים נגד, למשל. אני חושב בדיוק ההפך. מכון לדמוקרטיה צריך לעודד את העם שידבר נגד מנהיגיו. במקום זה, מה כל האג'נדה שלהם? שדמוקרטיה זה כמו סטלין, או לא רוצה דוגמה אחרת, שכולם יאהבו את המנהגים. להגן על הפקידות. להגן על הפקידות, כאילו מה, השתגעתם? קודש הקודשים הוא בפקידות. יש ארון ברית ועליו פקיד ופקידה. תגידו, אני לא אגיד מה הם עושים. תגידו, זה לא המכון שהיה בעד סגירת ערוץ 20? כן. זה המכון לדמוקרטיה? כן. אבל אולי זה לא כל כך דמוקרטיה? אתה יודע שהם לא רוצים להתראיין אצלי? מה? אני לא צריך לדמוקרטיה. תקשיב סיפור על המכון לדמוקרטיה. שנת 99, אהוד ברק מסתבך בפרשת העמותות. אוקיי? הוא פותח, באמת, באופנסיבה מטורפת במסגרתה. הוא שולח את אלדד יניב לתפור תיקים לאנשים ממפלגת המרכז כדי להראות שכולם עושים, ומשכנע את אריק ארמון, יורם, או הנשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה, לקיים כנס על מימון מפלגות. קרמון מסכים רק בתנאי שברק יגיע. ברק לא הגיע, הטקס התקיים, ושם ישבו כל מיני מורדכי קרמניצר, עוד איזה איש אקדמיה להזכיר מה שנקרא, שהוא מסביר לנו כמה החוק הוא לא נכון, וכמה היועמ"ש שהיה צריך בכלל לדאוג כאן, והמבקר חרג מסמכותו, זה באמת מדהים. מי היה בכנס? מי היה בכנס? אלדד יניב. ואגב, אחרי זה, אני מעניין מה קרמניצר אמר אחר כך על חוקי הבחירות. תלוי מי משלם. אני לא אגיד את זה, אני נזהר מזה. זה מכון רק למשפט, זה לא מכון דמוקרטיה, זה...